משמיעים אותו גם במהירות סרטון, הפעם זו הקרנה האמיתית, יש כאן נוטה תשמעו. תוכל מדיק. תשמעו אותו. פעם אני בלי אינטרנט, אז יש כאן בעיות. בעיותיות. אחינו, אני משתעמם כאן. תיכנס, תיכנס. אני עושה את הרעש בשבילך. אופה, 100. יפה. מספר ראשון זה... מספר ראשון זה 5. בואו נשים את הוויץ'. שלוש, אוקיי, המספר האחר זה 3. בואו נשאר את הגרץ. בואו נשים סקרמי. אוקיי, סקרמי. בואו נמשיך להבריד, ומה שיצא כאן זה 75, קלף שהוא 5. אוקיי, יצא לי עוד אחד. טוב, דבר ראשון, בואו נשים קלף שהוא 5. עוד אחד, וויזארד. ברור שאני אשים וויזארד, והבא זה 2. בואו נשים הפעם את הגרייט. גרייט שתמיד עובד. תאמינו לי. הקלף הבא זה, בואו נראה מה זה. זה 3, עוד פעם 3. אני חושבת... שתיים! אוי, יצא לו 2 בזמני! 1-7 והשני 5. אוקיי. כמה שאני יצא לי כאן 6 אבל... ככה הגרלה אומרת. אחד זה 7. והשני 5. עוד 5. הפעם ניקח מיליונים שנים. ניקח את הבלון, בלון, כן. לא יודע, יש לי את חושש של בלון. אוי, מה זה? מה זה? 8. אוקיי, בואו נשים את הגולם. בואו נראה איזה יצא לנו. 4.8. ובואו נעשה משחק. מה אמרת כאן? זה לא זה. אוקיי. יאללה. אתה מפתח לצקר לי. אני אין זה. אפשר לשים גולם לצקר לי? לא, זה לא תפקו לי. כן ממש. זה היה להצטרף מטומטם מה שהוא עשה כאן, אור שיט, רייג' רייג' אין לי כלום, רייג' כן, רייג' זאתי התשובה להכל. על מה נדבר? רייג' מה זה עושה? הוא שם שם את הווייץ' או, גם שם לי נייץ, אז טוב שאני שמתי אותה מאחורי הטאור. טוב, טוב, כל הכבוד וויץ', כל הכבוד לי. בואו נשים עוד כשף חמוד. וויץ', הבאתי איתך עוד כשף חמוד. קוראים לו וויזארד. וויץ', וויזארד, וויזארד, וויץ'. ובואו נשים איתם סקרמין. סקרמין, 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 סקרמין. אוואו. אוואו. יש לנו עוד בעיה. גם לא יש. וויץ', לא. הוויץ' מתה. וויזארד, הכל תלוי בך. או שלא. בואו נשים בלון חתיר הזה. עכשיו רייג'. בלון תגיע. בלון תגיע. למה אני? כל הכבוד בלון. יש. יאללה, מה שבא, יואו. איפה הכדור? שיט.
אוקיי, בואו נעשה עוד הגרלה אחת, אוקיי, זהו, הגרלה אחת וזהו להיום. נו. אוקיי, בואו נעשה את ההגרלה עוד פעם, בואו נראה, שלוש. נעשה אפס ספרת היחידות אגב, שלוש, בואו נראה, הפעם ניקח גארדס. גארדס, נאמן. ונראה המספר הבא זה אחד. אוקיי, או וואו, בואו נשים את הסקלטון, נמשיך להגריל, ומה שיצא לנו זה שש. נשים את הגיינט סקלטון ונקווה שיצא לנו חמש, ואז נשים פה עוד בואו נראה, אפס. אוקיי, אפס. לא שזה אפס, אז נשים מירור. כי מירור זה אפס. אוקיי, יצא. עוד פעם אפס. אין יותר אפס, אז אני אעשה עוד פעם. מה קורה? חמש. אוקיי. אני אשם את הוויץ'. וויץ', מה קורה? את בדק. בואו נראה מה עכשיו, אחד. זה רק אחד, כאן יש רק אחד. שפת היחידות כאן היא פשוט אחד, כאילו אין שפת עשרות. שש! עוד פעם שש! הפעם נשים לו, בואו נראה מה עוד שש כאן. בואו נשים לו, בואו נשים ספיישל, רוקט. יאללה, למה לא? שתיים, אוקיי. בואו נראה, נשים את הריץ' כי מקודם הריץ' עשה עבודה לא רעה. ואחרון, שלוש. אוקיי, שלוש. בואו נראה, בואו נשים עוד פעם סקרי כי הם עשו משהו לא רע, כאילו בסוף. ובואו נשחק עם הדק. יאללה, יס. אוקיי, אני כרגע משחק מולו. בואו נראה. זה אותו בחור. זה לא אותו בחור, אני הרמתי מול מישהו בשם אחר. בעצם זה הדין שלי, הנה כלום. בואו סתם נתחיל כאן עם רוקט. אומייגאד. זה היה פשוט מטומטם. אבל הרוקט כזה מרעיד את האדמה. פרינס. הייתי בטוח שהוא מסתיר משהו, הבחור. יאללה, פרינס הרסתי את הטאוור אחרה. בואו נשים גם גארדס, הנה שמתי גארדס, ועכשיו נשים כאן ריץ'. אנחנו שמים את הריץ' כאן, הופה היי, הופה היי. אני לא מאמין שהריץ' באמת עשר כאן. חשבתי שהריץ' פשוט יסתים סתם, אבל זה עוזר. אוקיי, אני זורים כל מה שעוזר. ובואו נשים רוקט לי. פיאם! בואו נעדור די הגזמת. או פגעתי לו בארצ'ר. פגעתי לו בארצ'ר. נשים לו את הוויץ'. הם יפגעו בוויץ' כפי שאני יודע. אני יודע. הלאה, אחת ללכת הלאה. הקטי למרומים שישמע אותי למעלה. ראיתי את עצמי, את האושר היא מצאה. את התשובה של הריטה. ממש הגיע! לא יכול להירגע, יהיה בתוך האדמה איתה, עכשיו אני מוכן, היא באמר על סף תהום, משוגע, לא יכול להירגע, יהיה בתוך האדמה איתה, עכשיו אני מוכן, התמודד על סף תהום. מה משוגע? לא יכול להירגע. יהיו בתוך האדמה. דיב! אגב, שססרתי זה סתם היה של אלוי עד. אז כן חבר'ה, זה היה הכל להיום, ובאמת להיום. אני מקווה שאין אתם, מה את חושבת נכונה? רגע, את רוצה להכניס? מה זה, היא מגיעה? היא מגיעה!
בואו לפחות נראה כמה, איזה מספרים. והמספרים הזוכים בלוטו הם 4, 5, 8, 5, 8, 4. ואלה המספרים הזוכים בלוטו. לכו, לכו לכתוב את זה, ויאללה ביי. לא באמת ביי, אני חייב ללכת לזכות בלוטו.